כולם כבר שני מחבלים. ומגולני לא שמענו כלום, ועוד שבועיים אתם עפים איתו. אז יש לכם שבועיים להשיג את כפיר, להתחרות בהם ולעקוב אותם. חג שמח לכולם, ברוכים הבאים. ביהודים. זה היה פעם של ערבים והוציאו אותם מהבתים. למה? איציק, הערבים שגרו פה, בבתים האלה, מה קרה להם? והקדוש ברוך הוא אומר, תכבוש את הארץ ותעשה מלחמה על הארץ. אז זה מה שאני עושה. ואי אפשר לסלק כיפור את האויבים בלי להרוג אותם, למרות שמגיע להם שיהרגו אותם, כי הם רוצים להרוג אותנו. הבא להורגך השכם להורגו. אנחנו למרות הכל, כי אנחנו אנשים רגישים, נשמח לסלק אותם ולא להרוג אותם, אפילו את האויבים.